בינתיים נפרדנו בשבוע שעבר מההרכב של העונה הנוכחית, אז מי הרגיש שהיה טוב וטוב שנגמר, ומי מרגיש שזאת רק ההתחלה מבחינתו, ובמגעים עם האח הגדול והישרדות? שלום חדשות הבידור, היי. למסיבת הסיום שארגנה טל תלמון הגיעו כל המחוברים פלוס. מינוס אלה שהבריזו, הכדורגלן תומר ירוחם ואשת מאמן הכדורגלנים דנה לוזון. אבל זה לא אומר שלא היה פיין. מסיבת פרידה למחוברים חמודים ולאורחים. יש לך לוחית? אני רואה לך לוחית. אני הפסקתי, כאילו אני עובדת על להפסיק לבכות. התגובה הכי מפתיעה, הזויה שקיבלת. הזויה או מפתיעה? תני לי גם את זה וגם את זה, תהיה חברה. הזויה זה שיש לי המון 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 ילדים באינסטגרם שכותבים לי, אם הייתי בגילך, עכשיו הייתה טבעת. מחמי? לא רואה את עצמך קוגרית? כאילו נגיד... לא, 13 פחות אני. עד גיל 18 פחות. אבל הם נורא בוגרים, הם נורא מוקדם. נכון, נכון. זה מדינת ישראל, מדינה מורכבת. נכון. למי שלא זיהה, גם הלוקיישן של המסיבה כיכב בעונה הזאת לא מעט, הבית, או יותר נכון, האחוזה של המנצח חמוס תלמון. איך הוא אוהב תלמון? ומצידו שהוא הסכים? לפעמים צאתו שהוא הסכים לך לקחת חלק בתוכנית. הוא ישר הסכים או שהיא צריכה לשכנע אותו? הוא ישר הסכים. אבא! בוא רגע! הנה הכוכב. איך אתה מסכם את התקופה? לא היה קל. שעה? אבא, תרגע עם הבטיחות. אני לא התבדחתי, באמת לא היה קל. עמוס הפך בעצמו לאחד המשתתפים היותר מרתקים של העונה, והצעות לא יכרו לבוא. תראי, הזמינו אותי לאח הגדול, אז אני אהיה מנותק לפרק זמן. אגב, זה אמת. כן. בעקבות מחוברים? בעקבות מחוברים. כמובן שישבת בחיוב. כמובן שלא. לא, לא. אז יש סיכוי עכשיו לראות אותך באירועי השקה נוצצים, פרמיירות כמובן. ממש לא. אז מר תלמון לא מתחבר לתרבות הריאליטי, וגם מר ברזילאי לא. לפחות נכון לעכשיו. סיכוי לראות אותך פתאום באיזה ריאליטי עוד שנה? לא, לא נראה לי. אין סיכוי לזה אח גדול VIP? לא, לא, אני לא חושב שאני אעשה עם החומרים האלו. אבל היית שואלת אותי לפני שנה על מחוברים, הייתי אומר גם כן לא. לא. אז אי אפשר לדעת. אז יש מצב שנראה אותך בהישרדות עוד שנה. כנראה שכן, כנראה שכן. חוטיני קטן כזה. לגמרי, כן. החיים שלה. ואחרונים חביבים, הפרידמנים של העונה, שעשו את כל הדרך מהצפון הרחוק. ערב טוב חדנס, מה שלומכם? ערב טוב. ניר ואשתו היפה שחר רגילים לחיים מול המצלמות. הבעיה היא עם האנשים שמסביבם. ברגע שאנחנו הפנינו מצלמה למישהו, אז הוא כאילו חשב שהעונה עליו. הוצאתם אותה בעריכה לגמרי, כלומר הוא לא היה שם. זה מדהים כמה אנחנו כולנו מרוכזים בעצמנו, זה אני ואני ואני.